יקרים, השם עמכם. אנחנו באנו היום לבדוק איזה טרנד במלחמה יזכה להיות בדגלנות של ההורי רעם. מתמודד ראשון, משה גורסיה. מישהו יקרא לך אמא ואת... רעם טובי! אני כאן, שומע הגזרה. לא נעים לי משאר המתחרים. נעים לי מאוד. אני אומר ינצח, חברים. ביי. תודה רבה למשה, הבא בתור, בנו טגניה. בית נקודת עת, אני בלב עזה, מפציצים אותנו כדי לגייס פה מלא בומים מעליי, אבל אל תדאגו, לדגלנות שלכם אני אגיע. רנו, תודה רבה, תשמור על עצמך. המתמודד הרע שלנו, מני ממטרה, אליך. מה קורה סניפרה? מני ממטרה. כאן מני ממטרה. קבלו חיכושים בטענה. חכו, אני עומד לבוא לדגלנות שלכם, אני כרגע באמצע להסביר את השבועים שלנו. 5 hours later. מני ממטרה. כל היום אני רק חלה. תודה רבה מני, עכשיו אליך דני. אבא שלי זה דני קושמרו. תודה רבה עדי. אבא שלי. לא, אני לא אבא שלך, אבל לא רואה רם מהילדים שלי ואני אגיע לדגלנות. תודה רבה לכל המתמודדים. כל הטרנדים של המלחמה היו פח, אבל אני הטרנד של השנה.